ערב טוב וברוכים הבאים לחדר של אוהד. בעוד שירלי צופה בתמונות מהמדיסון סקוויר גארדן, אני אעשה לכם הדרכה קלה מה קורה אצלי בחדר. זה מכנס חדש שקניתי היום בזכותה של שירלי. סיגרת את זה, זה לא קשור. זה הכרטיס, זה הכרטיס. רגע, הנה, ככה, יפה. ציוד צילום, חצובה, מצלמות, מצלמה. אוהד, לא מעניין אף אחד. סליחה? סליחה? את רוצה ללכת? בואי נעבור לצלמות. אני מחכה שנלך, את צופה עכשיו בכל הסרטים. תעשה. אורייט. קדימה אקשן. טוב, אני ממשיך את הסיור, אבל כמו שאתם רואים, האישה פה עצבנית. משחקת אותה פה, היא רואה סרטים, היא לא יכולה להתנתק מהאינטרנט הזה. כל הזמן באינטרנט. אני לא צריך להסתבך, אז אנחנו עכשיו נקפל את הסרטון ונלך. ביי ביי.